קולנוע אורות מבפנים. התחילו את הניקיון אתמול. השאירו את הכיסאות האלה כזיכרון למה שהיה כאן. כאן גלגלו בקבוקים, בקבוקי זכוכית כמובן. יש עוד לכלוך, בעיקר לשלשת של ציפורים, לא רק. שימו לב לפתחי התאורה בקירות. שם הרחוק זה היציע. זו הכניסה לאולם. זו התקרה עם פתחי התאורה והעברור. זו הבמה ועליה כל מיני דברים שביקשנו לשמור לצורך הפינת זיכרון או משהו של מה שהיה כאן. כל מיני דברים, לוח חשמל, בקבוקים, זכוכית כמובן. כל מיני דפדפות עם פרטים, עם פרטים שנמצאים כאן, תנועות חשבון, קופה וכל הדברים האלה. וגם זה, נדמה לי, זה המסלול של המסך. פעם היו מסכים, אולי גם היום יש. ואלה המשולשים מהצד הפנימי של הקולנוע. על הכניסה לקולנוע אני אנסה לקרב. הנה אפשר לראות את הפתחים של 12 תות שהיו. אתמול הסביר לי שמואל ראש, היה מסריט כאן, שפתח אחד היה לעדשה של המסריטה, והפתח השני בשביל המסריט כדי לראות מה קורה. סרטון עם השיחה שלי עם שמואל ראש אני אעלה ליוטיוב אחרי שאני אערוך אותה.